תרקדי. איפה אבא? תני נשיקה, תני לאבא נשיקה. נוגה? נוגה. אלמו, איפה אלמו? איפה אלמו? איפה אלמו? איפה אלמו? תגידי, אלמו. אלמו? אבא. אבא? את רוצה לתת לי ביס? איפה אלמו? נכון, אלמו. נשמה של אבא. ביי. נוגה, איך עושה חתול? איך עושה ברווז? גגה, נכון. ואיך עושה סוס? איך עושה סוס? ואיך איך עושה דג? איך עושה דג? איך עושה דג? תני לאבא נשיקה. מה עשית בחיתול? מה עשית בחיתול? קקה? מה עשית? קקה? קקה.